שלום ושבת שלום לכולם ולכל מי שמנים ורשום לבית חב"ד וירטואלי ביוטיוב. לחיים, לחיים ולברוכה. הזמנתי את התיקון וכל ההתוועדיות שעשינו לפני זה, וגם כל ההתוועדיות שבזאת הסמנת שאחרי זה, כולם היו מוקדשים לרפואת שירבת יוצית חיה ומה זה בנתחיה ואתר בת טובה ואיצחק בן לידיה. לחיים, לחיים ולברוכה. אז ההתוועדות הזאת זה התוועדות מאוד מיוחדת. למה? כי גם השבת הפרשות הן מחוברות, וחוץ מזה שבוע הבא יש כמה דברים מיוחדים. הדבר הראשון זה י"ג אייר, שזה ההילולה של אח של הרבי, רבי ישראל אריאל, קראו לו, והוא קבור בצפת. הדבר השני זה פסח שני. מה קרה בעצם בפסח שני? בפסח שני יהודים שלא יאכלו להקריב את הקורבן בבית החרישון הרגיל, כי אם היו באמצע הדרך עושים היו טמאים, אז הם אמרו לבית רבינו, למה דיגורה? מה זה אומר? למה הם יכולים להקריב את הקורבן ואנחנו לא? מה אנחנו שונים מהם? למה הם כן בנושאו לא? אז הקודש ברוך הוא אמר למשה רבינו, עכשיו אתה תלך ותשלם פסח שני. להראות שאין דבר עבוד. ואני צריך לגבור בר. ומה בעצם קרה בלגבור בר? בל"ג בעומר
24,000 תלמידים של רבי עקיבא, שכבר לא מתו, ורבי עקיבא הוא בחר 5 תלמידים לנכין להימצע המורשת שלו, ואחד מהתלמידים האלו היה רשב"י, רבי שמעון בר יוחאי. זה כל הדברים המיוחדים שיהיה שבוע הבא. עכשיו ניגע בכל אחד ואחד. קודם כל אמרנו, ההילולת של אח של הרבי. הרבי הוא מאוד מאוד כיבד את אמא ואבא שלו, ובמיוחד את אמא שלו. הוא היה כותב לה מכתב כאילו שזה רבי ישראל אריאלים, אח שלו, והיה מעביר את זה דרך צרפת ומשם אליה. ושבוע הפרשה זה אחרי מות קדושים. אז כמו שאמרנו, שעכשיו השתתתי חוץ מזה שהפרשות האלו גם כן מחוברות כמו שבן שעברה, אבל השבתי השבוע הבא יש דברים מעניינים כמו שאמרנו. והרבה זמן אנחנו לא למדנו מיימר בהתוועדיות, כל שעוד איתם חלק לא למעבא שנימור בה וכולם שדקים לא למעבא
יוס וארש, לצוותי בדיידי, להתפאר, ואיזו שכתוב כאן, עולם הבא, הכוונה היא, לעולם הבא, שאחרי תחיית המתים, הוא כתב מוכח. הוא כתב מוכח. ביום של חמיש שעים ברבנו שונו וחלום דקלו אלמה בו אומרת תחיית המתים מן התורה. שהטעם הזה הוא קנית בגמרא וכופר בתחיית המתים ולפסח אך לא יהיה לו חלק בתחילת המת ובחולוי מידה כנגד מידה. וזהו כל יצורנית וחלק להם הבא לקלל את תחילת המתים שאותך נתני בקבלת את החסויה לעתיד לבא. אני שומעת בגוף דווקא כדעת הרמב"ן. וכמה מגדולי הפוסקים כפתק תורה תחסידית על מאוד הקל והרבה מחרב שלא כדעת הבוסקים ונתח לתאינוי ונשמת בלי גופים הפרפיטית תמרה למר כמיים וידוע הדיוק בזה שבכל אחד מצרל דוחה שהכוונה בזה נותר שלא כל אדם דוחה לה. והיינו כבדן שלא כל אדם דוחה להיכנות לגנדן. ולכן אומר רבי מאיר מוטב דודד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 ד
ולנקס לתושע ומאיר לא היה דוח לבוא לגן עדן. כמובן בגמרא. שערי אפילו בנוגע לגן עדן התחתון. והלכת כמה וכמה לגן עדן העליון. שכן הוא כדי לבוא לגן עדן העליון.
מקבל כבר בתניה, שכדי לבוא לגן ידידי עליון, הוא דווקא על ידי כוונות המצוות. אבל בשביל כן, על ידי מצווה בלי כוונה, לא לקיימת גן ידידי תחתון. הרי שלא, כל אדם תוכל לגן עדן ותמוכים לדין זכות וזה כוח מיוחד אבל מצד קודנה גם בזכות המתים אשר תחתנו זוכר אף על פי כן אומרים על זה כל איתו על איתו חלק לא לבב ובאורי ג'לי יובד בעק זה מבאור בעניין זה גופה מהצלב ריב שתחלת אלי שמלמבה ועדמן שותך דמתים דווקא שאני נשמת בגופים בקיצור, במים מרזה הרבי הוא מדבר על הגן עדן ועל הנשמות הרי שתכלתנו בגוף דווקא ושמח להבין הרי נשמר נשמח למעלה מהגוף נשמר הרבה יותר גבוהה מהגוף וקדם אורח מדגופה שנקרא בשם נשמה ונפש ואם מחיית הגוף ואפילו ואפילו לצלב כשהגוף יהיה בתוכנית הניקוך הרי גם אז יהיה הגוף במדי דבר כמו לוגה עצמית כפשוטו ויהיה תחת גדרי הזמן והמקום אבל למשל כזה נשום שלמעלה וכזה מקום בזמן לגמרי אז, ואם כן צריך להבין איך אפשר לומר שתחלתנו לעתיד לנו יהיה דווקא נצמת בגופים. בפרט לפי המבואר שבכדי לבוא לגן עדן צריך לעבור נער שלט נער דינור למה? כדי לשכוח מעולם הזה שזה אפילו כדי לבוא לגן עדן לתחתון כמו כן ישמוד כדי לזה תחתום לגן עדן העליון וכמו שכתוב ובזה אני הרבה וגוי מיר ובזה אני עמוד שבין גן עדן תחתום לגן עדן העליון שבו מלדו
עולה ונשמת מגן עדן לתחתון לגן עדן עליון ובפרט השם דבר בנקוטים עין ארוך לפי הדבר בזיקותים באריזל ואת הגנד הלל ובגן ודנות ארצון הוא רק בכללות אבל בפרטיות של ריבוי דרגות ועליות עד אין קס אין בגן הדדות האחתון וגם בגן הדדות העליון וכמו שקוטו ולחמוך חייל אל חייל ואחרי כל זה אומרים שצחת המתים ולמעלה יותר מגן עדן גם לאחר כל העליות שתתתנם בגן עדן וזהו מה שכתוב שהרי זאת החלטה מפלימת אותך וביחד עם זה אומרים שתחלות האלו ידיה ונשמת בגוף דווקא ואשר דווקא ודיה אומרים דכל אזורה נשם חלק וחולוי ואיזון הוא ודיה משעד מעלת הגוף דווקא אוקיי ידוע זה כל הגבל כל מה שלמעלה אחרי זה נופל אחרי למטה וזה הגוף שהגוף פוגש בי והוא למטה איזה יותר מה אני שמח הגוף למעלה אני שמח למה? כשראש הגוף דיבר עוד של הטעו ואני שוב מדיבת תיקון אשר עברת ברובים דרכבה דבדו ברובים באיכות בקיצור, הבני רדים מדבר על הגאולה. שבגאולה, אני צריך חילוק. איך אנחנו נלד לפה חדרה בגאולה? אני שומד עם הגוף או בלי הגוף. ועל זה אמרו, רדה לדם חותך בחייך שאחרי תכלית עושים שזה שזה מסמסך ותך את המתים תלת בהם במעשים שלנו בכל הזמן הזה של הגלות ונתלך לכל אחד ואחד למה?
שהפיליפ והשישרונים ולהם מתפנות כמו רימוד דרך אגב פעם אחת מישהו הגיע לרבי ואמר לו הוא למד בגמרא שכתוב ששואלים מלאים מתמרים עוד ושאני תורם בשביל זה יכול להיות אם ששואלים מלאים מתמרים אז הרבה אמרנו, אני למד אצלי את הדבר אבל גם לי זה עלה אם במילה מתמות כמו רימון זה לכם פשוט ישראל מצוקים בתורה הידם חזקו דרגון בני ואני שיש משות קדות שלאי שזדע מה יקעבר ועד שיכול להיות שאפילו ילד לתורה אף פעם הרי שלא היה לו אפילו הילד לברך את התורה ואפילו על אדם זה אומרים שבלמיד מתקומו רימון ולפול גם על לימוד התורה שלו וכמובן הרבה דוד ודוד בתורה שבאבי לדימנתי שבאתי ופועל על האדם על הטיימון שזה גדול וכמובן בין שהם שכתפו את המחבב זה כאשר החכם לומד ויודע שזה דוגה להלוכת לבין שהרעים מנהגע כדי שלא יינתן מן הלוחמת או מתייגע על זה אני שומע על זה לים קוטמניאן ואני חושב גם בידי זה שואל לי שאומר לי מלוות כמו ללמוד הרי זה פעול עליו שיהיה לי בצורה מקרים מצוות בידור וזהו כל יתרון יצאו בכל הכלל למבין שזהו מדבר את חיית המקים שאני שומעת דווקא עם הגוף ולכן אמרו לזה אחרי פסח ואני אצפת לזה שישן מצרים שאני אצליח דווקא לגוף אבל אני נהיה בהם
לבטא את התורה. וכמובן, שבכל שנה מלמד בית התורה, מקבל מחדת התורה. שכה, עד אצלות לדבר על התודה הקודמת, אבל גם בית התורה לדווקא לנצבת בגופים. על ידי ואף על פי של כבר שבמובד בפחד יש בטל הרי יחדיבת בתתחילה שאת במרצות לחיית המתים ודיבר בן בקיצור בתניה שקצה וגם כבר היה לא למים וזמין לצאת בית יותר ואחר כך אני אלימים לצאת בבתתנו אני אפרץ ולשוחח אותו אני אתקק כבר על הגאולה ונגמור את ההתוועדת המיוחדת הזאת התוועדות הרבות המתח ועמד בקדשים ביחד והתמדות אחרון להיות גימליאר והתמדות אחרון לפתח סיידי והתמדות אחרון להגבר בתקווה גדולה שעבר שנזכור לתמד עם הרבי בעיר הקודש ובער הקודש ובבית המקדש הפליטי ותכף מזמן לחיים ולברוכים